מחברת, והופ יש כאן א' ממש נהדרת. הופ האוויר והופ על הראש, מה כאן נלמד? את מי כאן נפגש? נחשון ממילים והמון אותיות, מנו וצור ומיני תגליות, להטוטים ומיני הוקוס פוקוס. של הקוסמת פילי בקוס. הופ ייכנסו קטנים וגדולים, הופ כיתה א' כבר מתחילים, הופ כיתה א' כבר מתחילים. פשוט מעולות כל כך. נכון, אי אפשר להפסיק לאכול אותן. טוב, מזל שנשארה לי עוגיה אחת. מנו, כן? אפשר ביס? נשארה לי.